אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אני מאוד מאוד מתרגשת כי בדיוק עכשיו חזרתי מהדואר וקיבלתי את החבילה ממירי, שמי שלא יודע, זאת The Fashion Kitty Cat עם יוטיוב, היא יוטיוברית ישראלית והיא גם ולוגרית. מה שמבדיל אותה ומייחד אותה משאר הוולוגרים והוולוגריות זה שהיא בעצם פונה גם לקהל של נשים עם מידות גדולות, ואני חושבת שזה מאוד יפה ומיוחד. זה בעצם מלמד בנות שהן לא צריכות להתבייש במי שהן, ושהן עדיין יכולות להיראות יפה וטוב גם עם גזרה מלאה וגם עם בגדים שהם לא כאלה לנשים רזות. זה גם סרטון תודה, כי אני רוצה להודות לה על זה שזכיתי בהגרלה אצלה. זה פעם ראשונה שאני זוכה בהגרלה או בתחרות באינטרנט. היא בין היוטיובריות הישראליות האהובות עליי, אז גם זה מאוד מרגש. ובסדר, אז הנה החבילה. היא עטפה את זה מאוד מאוד טוב. בואו נראה, יש לי פה מספריים, אני פשוט אקזור. שמה ממש שקית, בתוך שקית, בתוך שקית. אני ממש, זה ממש סרטון אנבוקסינג. אני כעיקרון יודעת מה יש כאן, כי ראיתי את הסרטון הגרלה שלה, אבל אני חושבת שזה יהיה מאוד מגניב להראות לכם את הרושם הראשוני ואיך אני מגיבה, שאני בטח אגיב טוב. טוב, והנה יש פה עוד עטיפה שאני צריכה לפתוח. יופי, יש, יש, הצלחתי. זה החבילה הראשונה בחיים שלי ששייכת לי ושאני פותחת. ועכשיו המוצרים. פצפצים. האחיות שלי אוהבות פצפצים. וואו, הנה, אני כבר רואה את המוצרים. תסתכלו. וואי, אני עכשיו שאני מסתכלת על המוצרים, אני בדיוק נזכרת במוצרים שראיתי בסרטון שהיא הראתה. וואו, וואו, וואו. יואו, איזה מלכה את. קבלו, קבלו. יואו. טוב, אז אני כבר רואה כאן תחליב לחוט טיפולי נטול שומן של אקניל לושן. אני לאחרונה התאהבתי בקרמים, בתחליבים, אני פשוט כל הזמן משתמשת בזה, לא יודעת למה, אולי בגלל העונה. וכן, זה חשוב לתת קצת לחוט לאור. וזה טוב שזה נטול שומן, כי האור שלי שומני. אז תודה רבה על זה. טוב, דבר שני, זה של אקזרה. שזה וואש, אל סבון לחוט לטיפול באור יבש עד יבש מאוד. טוב, אז תודה רבה על זה גם. עכשיו, האור שלי הוא לא יבש, אבל הוא מאוד מאוד יבש בחורף. לאמא שלי יש אור יבש, אולי אני אתן לה להשתמש בזה, אם היא תרצה, ואני גם מוכן להשתמש בזה לחורף, כי זה מאוד יציל אותי ויעזור לי. אני מאוד אוהבת סבונים לפנים. זה משהו שבמקרה יש לי, זה של, דרך אגב, כל המוצרים כאן לא נוסו על בעלי חיים. אני מאוד אוהבת את זה שמירי מעודדת לקנות מוצרים שלא נוסו על בעלי חיים, וזה מאוד יפה ומתחשב בבעלי חיים עצמם. אז יש פה בעצם של דוקטור פישר את התחליב רחצה שיש לי אותו, וברך. וואו, אין לי את הריח הזה, יש לי ריח אחר, זה ריח הרבה יותר טוב ממה שיש לי, ואני לגמרי הולכת להשתמש בזה, תודה. יש פה גם שמפו לשיער רגיל, גם את זה יש לי, זה נראה לי שאין לי את הריח הזה, אני עכשיו שמה לב, יש לי ריחות אחרים. שמפו לשיער רגיל, להנקת לחוט ולמראה בריא, דוקטור פישר, כבר אמרתי נראה לי, בריח. וואו, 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 אין לי את הריח הזה גם, זה פשוט ריח מושלם, ואני מבינה אותה כשהיא אמרה שזה ריח מושלם. טוב, דבר, וואו, אני לא מאמינה. אני פשוט לא זוכרת את המוצרים, ראיתי את הסרטון הזה מלפני הרבה זמן.
של האגרה בעצם. יש פה מוצר רול און שימר, שזה לפנים, לעיניים ולגוף. זה של NYX, שיש את זה בחול, ואפשר להזמין את זה באי-ביי גם. וזה פשוט, וואו, תודה רבה לך, ממש תודה. אני ממש מתרגשת כי אין לי מוצרים של ניקס. זה מספר 04. יש פה גם של MUA, אני חושבת, זה צלליות מהממות יש פה. זה בעצם פלטה צלליות עם צבעים טבעיים, עם צבעים, אני ממש אוהבת את הצבעים האלה. אני תמיד שיש לי, אין לי הרבה פלטות, יש לי ממש קצת, ואין לי את הצבעים האלה. זה כזה שימרי, ויש כאן, זה ממש יפה. יש כאן גם משהו טיפה מט. יו, אני כל כך הולכת להשתמש בזה. אז זה מייקאפ אקדמי. וואו, זה פרופשיונל, כאילו ממש מקצועי. אז כן, אני הולכת להשתמש בזה. תודה רבה לך. יש פה, אני רואה, שני אודמים של ביוטי קר. אז כן, אין לי אודמים מביוטי קר. לא יצא לי לקנות. ואני רואה כאן צבע מהמם. תראו איזה יופי. במצלמה לא רואים את זה כל כך טוב. אבל זה, וואי, זה סגול כהה כזה, טיפה טיפה ומפי, כזה ומפייר, הרפד. זה מספר 94, כן. ויש פה עוד אודם. וואו, זה מהמם, זה ממש מהמם. זה גם אדום כהה כזה. לא, משהו גם ומפי הרפדי כזה, מאוד מאוד יפה ואלגנטי. זה מספר 50. עוד אין לי צבע כמו שני אלה, אז אני ממש מתרגשת להשתמש בזה. נראה לי אמרתי כבר 100 פעמים מתרגשת. טוב, עכשיו משהו שבאמת מרגש אותי. עכשיו אני אספר לכם. יש לי לקים, אבל הם שקופים בצבעים חסרי... כי אין לי לקים עם צבעים, בקיצור. כי גם אבא שלי לא מרשה לי, אבל עכשיו שאני בת 18, אז יאללה, אני יכולה להשתמש בלקים עם צבעים. ובעצם מירי הראשונה שנתנה לי את הזכות לדעת מה זה לק עם צבע. אז יש פה לקים של שיק, ושזה חברה, אחלה חברה. זה צבע, זה לק עמיד 512, צבע טורקיז כזה, מאוד מאוד יפה, ואני חושבת שזה יכול להתאים גם לחורף, וגם לאביב, עם כל מיני שילובים של צבעים אחרים. ויש פה עוד לק, וואו, סגול, סגול שימרי כזה. איך אני אגיד את זה? סגול, יש לו הברקה מיוחדת כזאת. אז כן, וזה מספר 424. זה גם אני חושבת ממש התאים לאביב, שבדיוק עכשיו האביב, אז למרות שממש חם. וואו, הנה, זה ממש דומה לסגול, גם לו יש הברקה מיוחדת כזאת, שימר כזה, לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל זה ורוד מאוד מאוד מיוחד. אני בחיים שלי לא ראיתי צבע כזה של ורוד, זה ממש יפה. וזה 311. זה... יש פה את הלק האחרון, שזה לק אדום, בדיוק כל בת צריכה לק אדום בקולקשן, באוסף הלקים שלה. אז הנה לק אדום, הנה 492, וכן. אז אני רואה גם יש פה את ללין, מה זה? When body meets soul. כמות קטנה. תלו את השקית בחדר או בארון, וזה עושה ריח טוב. וואו, איזה יופי. זה ממש יעזור כאילו לבגדים שלי להריח יותר טוב. הריחות של הלין הן פשוט ריחות מושלמים. טוב, אז זהו. וזה המון, ותודה רבה לך. זה ממש משמח אותי, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון. אני אשים לכם כמובן את כל הכישורים של, את הכישור של ההגרלה, שתוכלו לראות את המוצרים שהיא הראתה, למרות שתכלס המוצרים האלה. אני גם אשים לכם את הכישור לסרטון של הערוץ שלה, של מירי, ושיהיה לכם אחלה יום. אז ביי!